מעשה בנרקיס גנדרן. כתבה ריקי זקן. מעשה בנרקיס גנדרן. כתר פרחים מוזהב לראשו, שרשרת עלים זוהרים גבעולו. כל לילה מתבשם ומתאפר כדי להתעורר יפה בבוקר. אבל הנרקיס הגנדרן יש בעיה, יש לו אף ארוך מדי. אשכם בבוקר בביצה מתעוררים צפרדעונים, זבובונים ודבורים, ויושבים לגנדרן על אפו הארוך והנקי. כל בוקר בשעה עגולה הם מתיישבים על אפו הארוך של הנרקיס ופוצחים במקלה. הנרקיס הגנדרן זקוק לשנת יופי שקטה ונקייה. לא יכול להיות שיבואו שלושת אלו וילחלכו לו את האף. הוא יעשה לזה סוף, ועכשיו. אך הגנדרן לא הצליח לסלק אותם, וככה כל בוקר מוקדם. הבין הגנדרן כי אין לו ברירה, הוא מוכרח לקצר את האף. ובביצה נחה אפייה קלריס, שמעה זאת וניגשה לנרקיס. צפרדעונים, זבובונים ודבורים הם חברים שלך, היחידים. אם את אפך תקצר, הם לא יגיעו יותר. אמנם נקי, אך בודד תישאר, עם אף קצר ובלי חבר שיבוא לבקר. קלריס בנצנוץ נעלמה לה אל תוך הלילה. הנרקיס נרדם. אשכם בבוקר בביצה מתעוררים צפרדעונים, זבובונים ודבורים, ויושבים לגנדרן על אפו הארוך והנקי. את הנרקיס שירם מאיר, והוא, אף הוא, פוצח בשיר.